לא רק מהרבנים למען זכות אדם, גם אני מייצג כאן מעברה, התארגנות של אנשים שמאמינים בזכות של קורת גג לכל אדם באשר הוא אדם. קודם כל אני רוצה לומר לכם, לנו, כל הכבוד שאנחנו כאן. למרות ההשפלה, למרות ההפחדה, למרות ההגדרות, אנחנו כאן. אנחנו כאן נגיד לכל עם ישראל, אנחנו כאן! ואנחנו לא שותקים! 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 אני רוצה לומר לכם, בראשית שנות ה-90, כאשר היו עליות גם מאתיופיה וגם מברית המועצות לשעבר בעיתון מעריב שאלו איזו עובדת סוציאלית למה היחס שונה? למה העולים מברית המועצות יחס כזו ואתיופיה כזו? היא אמרה, אבל הם מברית המועצות הם משכילים מה זה? מה זה? Camero.